שלום וברכה. אנחנו עוסקים בדיני ממונות. שאלה ראשונה. ראובן, טרם שיצא מביתו לאירוע משפחתי, לא שם לב שבנו הקטן, פחות מגיל מצוות, פתח את צינור המים שבמרפסת ביתו והשהירה כך פתוחה. היה לו צינור בתוך המרפסת, מגולגל, הילד הקטן שיחק שמה, פתח את הברז של המים והמים התחילו לזרוק אל מצוות מהצינור על המרפסת. המים המשיכו לזרום במרפסת כאשר צינור המרזב של המרפסת, כן, היה קצת סתום. כשחזרו בני המשפחה בשעת לילה מאוחרת, גילו שכל ביתם מוצף במים, ומים רבים יצאו מחוץ לבית וזרמו לתוך המעלית של הבניין, ועל ידי כך התקלקלה המעלית. זאת אומרת, היה פה מצב שבעקבות הכמות של המים במשך שעות שזרמו ולא היה מה לעשות עם המים, אז הוא מגלה באמצע הלילה שכן, כל הבניין יצא החוצה לראות מה קורה. אז ככה גילו שהתקלקלה המעלית, כיוון שמים זרמו לתוך המעלית. בכדי לתקנה צריך לשאוב את כל המים שזרמו למעלית ולהחליף את כרטיס המעלית שניזוק. כעת טובים הדיירים את השכן שעלות התיקון תהיה על חשבונו, כיוון שמימיו הם שהזיקו למעלית ואין ביטוח למעלית. כדי שתתוקן על ידי חברת הביטוח. שיכול להיפגע בנפש, כן. טוב, אבל אם במציאות לא פנו לחברת ביטוח, אז אין מי שעכשיו יתקן את זה. אבל קודם בכוונה אמר שהילד פחות משתרסת. כן, כן, על זה אני מדבר. לא, זה המקרה, לא שבכוונה. זה היה המעשה, בבית שמש. כן? עלות התיקון 15,000 ש"ח. וואו. ועכשיו נשאלה השאלה האם אכן חובת התיקון על ראובן או לא. אז בוא... אז בוא נתחיל... יפה. אז בוא נתחיל קודם כל, בכלל, המים הללו שהילד פתח דרך הצינור והמים זרמו בעקבות הכמות הגדולה והזיקו למעלית, האם זה מחייב בהלכות נזיקין? בלי קשר לקטן. האם יש פה חיוב בהלכות נזיקין? אז אנחנו יודעים את הגמרא בסנהדרין. כן, אש הולכים ומזיקים, כמו שאש מתפשטת והולכת ומזיקה שדה קוצים של מישהו אחר או שדה של מישהו אחר, אז גם המים כרגע עכשיו מה עושים? הולכים ומזיקים. אלא מה? אש שהיא הולכת ומזיקה על ידי שרוח מצויה מזיזה אותה ומנידה אותה, אז האש, אז המזיק הזה כבר קיים, ועכשיו על ידי התפשטות של כוח אחר מעורב בו, כמו שאומרת הגמרא, אז הם מצליחים לחלות ולשרוף. פה המים הללו הם דינם כמו אש, אבל איפה הם נדלקו? בבית הפרטי של ראובן. אלא מה? בעקבות שהמים נשארו פתוחים הרבה זמן והמרזב קצת היה סתום, אז המים גם גלשו לבחוץ, מחוץ לבית, שלא היה אמור לקרות באופן טבעי, אלא זה קרה. אז עכשיו אני צריך לדעת, האם מים המזיקים בכוח כזה, שזה בא בהמשכיות, זה בא כתוצאה ממספר שעות שהברז היה פתוח, האם זה נקרא ממונו המזיק? האם זה נקרא חיציו? או שזה גרמה? ואז אם זה גרמה, גרמה בנזיקין פתור. אז יש לנו את הסוגיה בסנהדרין. הסוגיה בסנהדרין אומרת, איימן דאשקיל על חברי ביטקה דמיה, בכוח ראשון חייב, בכוח שני פתור. אדם שהרים את השכל ומים נכנסו בכוח ראשון והרגו את אותו אדם, אם המים נכנסו בכוח ראשון, דהיינו בעקבות הרמת השכל, מים זרמו בעוצמה והרגו מישהו, חייב מישהו רוצח.
אבל אם המים הללו ברגע הראשון שהורם הסכר לא הרגו את הבן אדם, אלא רק לאחר מכן מים המשיכו לזרום, וכתוצאה מזה אותו אדם שהיה במקום נהרג, אומרת הגמרא זה כוח שני, זה נקרא גרמה, גרמה בהלכות רוצח פטור. נחלקו הראשונים, האם זה דין דווקא בהלכות נזיקין, בהלכות רוצח שכוח שני זה גרמה, או גם בהלכות נזיקין כוח שני מוגדר כגרמה ופטור? אז התוספות בסנהדרין מביאים שתי תירוצים, האם באמת אישו משום ממונו שחייב מדין ממונו המזיק, זה גם כשממונו מזיק בכוח שני ורק ברוצח זה גרמה, אבל בהלכות נזיקין חייב, או שלא, אישו משום ממונו בכוח שני זה גרמה גם בנזיקין, וכיוון שזה גרמה גם בנזיקין אז יהיה פטור. שיטת התוספות מקום אחד שפטור, שיטת תוספות בתירוץ אחר בסנהדרין שחייב, שיטת הר"ן בסנהדרין שאומנם כוח שני זה גרמה, אבל זה לא גרמה סתם, זה גרמי, וגרמי קיים עלן שיש הבדל, כמו שלמדנו כמה פעמים, גרמה בנזיקין פטור, גרמי חייב. פה זה גרמי, למה? כי זה מה שנקרא בעקביות, בהמשכיות, זה בא באופן טבעי, זה ממשיך, כל עוד שאתה לא תעצור זה ימשיך בסופו של דבר להזיק, דהיינו התוצאה היא ברורה. בגלל שהמרזב היה, כן, היה טיפה סתום, ואז ממילא מים הציפו את כל הבית, וגם כתוצאה מזה הגיעו בסופו של דבר אל המעלית. אז עכשיו כשאנחנו מדברים בהלכות נזיקין, אז יש לנו פה מחלוקת ראשונים, האם הנזק הזה שנעשה למעלית, האם הוא נעשה בגרמה, האם הוא נעשה בגרמי? אם זה גרמה פטור, אם זה גרמי חייב. אולי פה זה גם יהיה בגרמי פטור, כי זה גרמי באונס, הוא לא שם לב, הוא לא ידע, הוא לא ראה, אז גרמי באונס גם כן פטור. מחלוקת ראשונים, כשזה מחלוקת ראשונים אתה לא יכול להוציא ממון, וכיוון שאתה לא יכול להוציא ממון, אז כשאנחנו מדברים האם, בוא נצייר מצב, הבן אדם פתח את הצינור, ראובן בעצמו פתח את הצינור, בסדר? רצה לשטוף את המרפסת והוא שכח לסגור את הצינור ויצא מהבית, האם חייגם הייתי מחייב אותו על כי כמה שאתה אומר שהנזק מגיע בגרמה או בגרמי, אבל אולי זה גרמי באונס, אז לכל הפחות אם זה גרמה, גרמה פטור בהלכות נזיקין. ואף שקיים עלן שגרמה בנזיקין פטור אבל חייב לצאת ידי שמיים, אומר המאירי זה עד כמה שהגרמה נעשה במתכוון, רק עשיתי נזק בגרמה, בכוונה הרמתי את הבית קדמיה כדי שמיים ייכנסו ויזיקו, זה גרמה. זה פה זה גרמה, אבל פושע. מה שאין כן פה שהשארתי את הצינור פתוח בלי לשים לב שסגרתי עד הסוף, או בלי לשים לב שהוא סגור, אז בחיי גם נזק גרמה בשוגג. גרמה בשוגג אומר המאירי גם לצאת ידי שמיים פתוח, אז אי אפשר לחייב אותו. אז ממילא פה יש לנו קודם כל, כמו שאמרתם, שתי סיבות לפתור. הסיבה הראשונה, קיים עלן שחשו חרש שוטה וקטן פגיעתן רעה, הם שחבלו באחרים פטורים, נפסק בחושן משפט בסימן תו כבדלת, ולכן קטן שהזיק האבא פטור מלשלם דמי נזקיו, ואף על פי שאומר המשנה ברורה באורחה בסימן שין ממגימל שמכל מקום מידת חסידות שההורים ישלמו על נזקים שקטן עושה, דענו כי תמיד כל אחד יגיד זה לא אני זה הבן שלי, אז כן, הבן גם צריך, גם האבא צריך לדעת לשים מגבלות לבן, ברגע שאתה לא שם מגבלות אז אתה מייצר בעיה בחינוך של הבן שלך. איך תייצר מגבלות? כן, כשהבן שלך יזיק לך תשלם, אתה לא חייב, אבל זה לייצר לעצמך מגבלות, לחנך את הילדים שלך שלא יזיקו בגלל שעכשיו הממון הפקר. אז מכל מקום אומר המשנה ברורה, אבל זה מידת חסידות, אי אפשר לקוף על זה. מי שכופה אבא שישלם על נזקים שהבן שלו עשה פחות מגיל מצוות, אומר המשנה ברורה, זה ממון גזל, יש בזה שרח גזל. אז לכן פה אי אפשר לחייב אותו על תיקון המעלית, כיוון שזה נרחש, כיוון שהנזק נעשה בגרמה, זה כוח שני, זה מים שמתמשכים. וגם אם תמצא לומר שזה גרמי כמו הר"ן, אבל אולי זה גרמי באונס, כי בכלל הוא לא עלה על דעתו שהילד הקטן שלו מתעסק עכשיו עם הצינור לפני שהם יוצאים לאירוע ומשאיר את הצינור פתוח, ויכול להיות שגם המרזב, הוא לא ידע בכלל שהמרזב כל כך סתום שהמים הציפו לו את כל הבית, אז כיוון שכן מלכות נזיקים פתור. גם בהלכות נזיקין יש לנו את הכלל הנוסף שבכלל זה בכלל על ידי הבן שלו,
אז כיוון שהבן שלו הצית את האש, הבן שלו פתח את המים, אז חשוב פגיעת הדרה, אי אפשר לחייב את האבא במלכות נזיקים. אלא מה? למדנו פה במספר מקומות שיש מושג שנקרא שעיבוד השותפים. מה זה שעיבוד השותפים? כשהנכס שלי הוא לא תקין, והנכס שלי גורם נזק לנכס המשותף, לבניין, לדיירים, לשכנים, גם אם הנזק שנעשה לבניין או לדיירים שאיתי שותפים בבניין נעשה על ידי גרמה, מכל מקום, מכוח שעיבוד השותפים, חובתי להעמיד את הנכס שלי בצורה תקינה שלא יזיק לאחרים גם בגרמה. לכן תמיד היינו מדברים, הבאנו את הדוגמה, אדם שיש לו נזילה מהמרפסת לבית של השכן מתחתיו. הנזילה של המרפסת הרבה פעמים ברוב המקרים נעשית בגרמה. מה הם לא מטפטפים באופן ישיר? מחלחלים, והרבה פעמים כשהייתום לא טוב, אז הוא יוקח אולי עוד קצת זמן, עד שהמים יחלחלו יותר מדי, ויחלחלו ויחלחלו, ופתאום השכן מתחת מתחיל לראות נקודת נזילה. בהלכות נזיקין, אני פתור. כי בהלכות נזיקין אני לא מזיק אותו בידיים, א' כל זה מי גשמים, אז זה בכלל אומר הריבש, שזה נזק מן השמיים, זה לא קשור אליי. וגם אם לא עם הקשמים, אבל כל שהנזק שמגיע הוא מגיע בגרם, דהיינו כתוצאה מחלחול וספיגה של המים בבטון, ואז יורדים לשכן, ואז אני רואה את הנזק לשכן, בגרם בנזיקין פתור. אלא מה? נפסק להלכה מכוח שעיבוד השותפים, וזה גם היום המנהג הרווח בבתים משותפים, שאתה מחויב לתקן את הנזקים שמגיעים לשכנים מתחתיך, להחזיק את הנכס שלך בצורת קין. כן, זה כוח שעיבוד השותפים. זה כוח שעיבוד השותפים. עכשיו, פה, גם אם תגיד לי מכוח שעיבוד השותפים, בן אדם מחויב להחזיק את הנכס שלו תקין, שלא יקלקל השותפים. אז אם היינו מדברים, כשעכשיו המים מחלחלים, ממשיכים לחלחל לתוך המעלית ומזיקים לבניין, ודאי שהיינו מחייבים את בעל הדירה ראובן, תסלק את הנזק שלך. אבל פה אנחנו מדברים מה שנקרא לאחר מעשה. פה כבר הנזק נעשה, המים כבר חלחלו, המעלית כבר התקלקלה. עכשיו אנחנו מדברים על השלב של התיקון של המעלית. השלב של התיקון של המעלית, גם מכוח שעיבוד השותפים, אין דין לתקן. היינו, כשהאדם יש לו נזילה מהמרפסת, וכתוצאה מהנזילה במרפסת השכן מתחתיו ניזוק, התקלף לו הטיח, התקלף לו הצבע, נהיה לו נקודות, נהיה לו רטיבות, אז מכוח שיבוד השותפים אתה השכן העליון מחויב להרחיק את המזיק, היינו לסדר את בעיית האיתום שמים לא יחלחלו לדירה שמתחת. אבל האם מכוח שיבוד השותפים, האם אתה עכשיו מחויב לתקן לו את הנזק בדירה? היינו לצבוע לו, לקלף לו, לסדר לו. מכוח שעיבוד השותפים אין דין כזה. הדין מכוח שעיבוד השותפים רק אומר שאתה מחויב להסיר את הנזק, אבל לא מחויב לתקן את הנזקים שנגרמו בעקבות המזיק שנוצר. ולמה? יש לנו עוד סוגיה. נפסק בסימן תפתת זיים בכל של משפט, גמרא בבא קמא בדבר, בבא בציע קופית זיים. הכותל והאילן שנפלו. אומרת הגמרא, הכותל והאילן שנפלו, ועכשיו כתוצאה מזה זה נהפך להיות תקלה מקומית, תקלה ברשות הרבים, ואנשים ניזוקו מהבור או מהכותל או מהאילן הזה שנפלו, הדין הוא שבעל הכותל ובעל האילן פטורים מלשלם נזיקין לאלו שניזוקו כתוצאה מהנפילה, כל עוד שלא קיבלו התראה מבית הדין לסלק את הנזק שמהפך להיות מפגע, אלא זה נשמע שנקרא נעשה באופן פתאומי ומישהו ניזוק, פטורים מלשלם. למה? מסביר הראש, כותל ואילן בטבעם לא אמורים להזיק לאחרים, הם לא אמורים להיות תקלה ומכשול. אם הם נפלו וגרמו לאנשים להינזק, זה מה שנקרא דבר שהוא נעשה באופן פתאומי, לא שגרתי. עד כמה שזה באופן פתאומי ולא שגרתי, אז ממנה זה כמו בור, זה כמו גרמה. זה כיוון שזה נידון כגרמה, אז אני... נכון, אני צריך להזיז את הכותל
אילן כדי שלא ימשיכו להזיק. אבל אני לא צריך לשלם על הנזקים שכבר קרו כתוצאה מהנפילה. ממילא הוא הדין פה. כשאנחנו מדברים על תיקון המעלית, תיקון המעלית זה כבר שלב אחרי הנזק. זה לא להסיר את המזיק. זה לא לסלק את המזיק. אם המזיק כרגע ממשיך להזיק, כגון המים ממשיכים לחלחל בבניין ולהרוס את הבניין ואת החשמל ואני לא יודע את מה, אז ודאי אני מחויב לעצור את זה. חובתי לעצור, איך לעצור? לא יודע, תביא אינסטלטור, לא יודע מה תעשה. יפה, סגור את הברז. אבל כשאנחנו מדברים על התיקונים שבאים כתוצאה מהנזק, כיוון שזה לא דבר לגיטימי, זה לא, זה מה שנקרא זה מקרי. וכשהתגלתה התקלה, אכן באמת הוא סגר מיד את הברז, הוא התחיל באמת להוציא את המים, לקחת את המים, שלא ימשיכו לחלחל לתוך הבניין עצמו. אז אכן בכי אגב, אני לא יכול לבוא ולחייב אותו מכוח שאיבוד השותפים. דרך אגב, גם בחוקי רכאות, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אין באמת חוק ברור להגיד שנזילה ממרפסת מחייבת את בעל המרפסת לתקן את הנזקים שנגרמו בעקבות הנזילה. אין כזה חוק. זה החוק, קודם כל. עכשיו, כיוון שאצלנו לפי דין תורה, אנחנו ממילא עכשיו אי אפשר לדון לפי חוקיהם, כי אין כזה מנהג ברור. כשאין מנהג ברור, אז דין דמלכותא לא קובע. נחזור לדין תורה. דין תורה זה מה שעכשיו למדנו. האם הנזקים שנגרמו בעקבות הנזק שהיה, האם זה גרמה? זה גרמה, זה כמו כותל וילן שנפלו, זה מפגע מקומי שלא היה אמור לקרות. דבר, מפגע מקומי או נזק שקורה כשהוא לא אמור לקרות, אלא הוא מגיע באופן פתאומי, ללא השערה, ללא ידיעה, אז בחיי גבנה אומרים הראשונים, אתה נקרא מזיק בגרמה. דהיינו, זה לא בידיים. ואז בגרמה, אני פטור מלתקן לך את הנזקים שנגרמו לך לבית. אני מחויב להסיר את המזיק, שלא ימשיך להזיק, להחזיק את הנכס שלי בצורה תקינה, אבל אני לא מחויב לתקן לך נזקים. פה היה לי מקום להסתפק, עוד בהתחלה חשבתי, אמרתי, רגע, יכול להיות שלתקן את המעלית, ראובן פטור. אבל האם שאיבת המים מהמעלית, זה נקרא סילוק המזיק או תיקון המעלית? הרי מה אמרנו? אם יש לי נזילה מהמרפסת לשכן, מה הדין? בעל המרפסת צריך לסלק את הנזק. איך הוא מסלק את הנזק? להפסיק את הנזילה. איך מפסיק את הנזילה? לא יודע, תביא אינסטלטור, תביא איש מקצוע, תפסיק את הנזילה. האם פה, כשהמים נמצאים במעלית, ואני עכשיו צריך להביא שואב מיוחד, איש מקצוע שישאב את המים מהמעלית, זה כמו לעצור את הנזילה מהמרפסת? ואחר כך יש את התיקון של המעלית, להחזיק כרטיס זיכרון, להפעיל אותה מחדש, שזה עוד עלות נוספת. האם השאיבת או של ראובן או לא? או של ראובן, כי המעלית יכולה, למשל, גם אם לא תקרה את כמו הראשונה, משנייה, בעד 50, היא יכולה לתפקד. היא לא תתפקד ברגע שאף אחד לא יישב את המים. אין, אף אחד לא יתקן לך את המעלית בצורה כזאת. אם חדר המעלית למטה, אז אני מבין. אם? אם חדר המעלית למטה, אני יכול להבין. אם השאיבה, אם החדר המעלית למעלה, כן. אני שומע, אני לא חושב שזה נזרוק. מה שנזרוק, נזרוק, אבל המים לא צריך להוציא אותם ראובן, לא? אז ככה בהתחלה גם אני חשבתי לבוא ולחייב את ראובן לשאוב את המים. אחר כך אמרתי דבר כזה, כרגע המעלית נמצאת במצב שהיא כבר מקולקלת, היא כבר התקלקלה. זאת אומרת, זה שעכשיו יש מים במעלית זה לא מעלה ולא מוריד ביחס לנזק. הנזק כבר קרה, זה לא מוסיף כלום לנזק. אין מעלית, היא לא מתפקד. זה לא שעכשיו כל זמן שיש מים זה ממשיך להזיק. הנזק כבר נעצר. בנזילה ממרפסת, כל עוד שאתה לא מפסיק את הנזילה, אז מה יקרה? תמיד מים ימשיכו לחלחל כלפי השכן למטה. המים שומרים על המזילים למטה עדיין. כן. איך זה מזיק? מה, מזיק אולי בשנים הבאות. כן, אבל אני מדבר עכשיו, מה שנקרא, באים לתקן. במיידי עכשיו אין יותר נזק ממה שכבר היה. אז עכשיו השאיבה בעצם, מה קורה? השכנים רוצים להשתמש במעלית. אז מה אתה אומר? אנחנו לא יכולים להשתמש במעלית. למה? כי צריך לתקן אותה. איך מתקנים אותה? שתי שלבים. א', כל שאיבה, וב', כל להחליף את הכרטיס. אז אם ככה זה חלק מהתיקון. אז אם ככה שזה חלק מהתיקון, אז גם זה ראובן פתור.
אולי לצאת ידי שמיים, יש לו פה צורך, כן, להשתתף יותר משאר השכנים, זה כן. אבל אי אפשר לחייב אותו בדינה ודיינה. עד כמה שעכשיו המעלית מקולקלת, חובת השכנים לתקן. כי זה שעיבוד השותפים, שהנכס המשותף יהיה מתוקן. אז כל הדיירים צריכים להשתתף בעלות התיקון של המעלית. ראובן, אם רוצה, בגלל עוגמת נפש ובגלל ההוצאה הממונית שהוא גורם לשכנים כרגע להוציא מהכיס, כיוון שהמעלית לא מבוטחה, אז הוא ישלם חלק יותר מכולם. זה כן. אבל האם אני יכול לחייב אותו על כל השאיבה? רק השאיבה עצמה היא רוב הכסף. ככה אמרו לי. השאיבה עצמה היא הרבה כסף מ-15,000 שקל. זה עבודה. אז כיוון שזה כנראה עבודה, אז אמרו לו, טוב, לפחות תשאב את המים. לא יודע, אני אומר מה אמרו לי. מביא ביובית כדי לשאול, כן, 800,000 שקל, אז פה תיקח 3,000. השאלה כמו שם, לא, השאלה אולי לאיזה קומה צריך לשאוב את זה, אני לא יודע, אולי בין זה נעצר בקומה מסוימת. אז למה צריך לשאוב? אז למה צריך לשאוב? אתה אומר זה יוצא. לא, עד שזה יגיע לדלת טוב, על כל פנים, לא הייתי שם. אמרו לי שעלות התיקון 15,000 שקל, כולל השאיבה. השאיבה היא אחרת הדומיננטית. ככה הם אמרו, שהשאיבה פה זה הרבה כסף. יכול להיות, אולי מדובר שהיה כנראה אולי כמות של מים ממש גדולה. אמרו לי שם הדיירים שהם ב-12:01 בלילה, גרפו עם השכן מים. גרפו כמויות אדירות של מים. כנראה הברז היה משוחרר כמו שצריך. ומים יצאו בצורה חזקה, הציף לו את כל הבית. הרהיטים שלו ניזוקו, הספות שלו ניזוקו, המיטות שלו ניזוקו, הוא יצא בנזק מסכן. עכשיו באו הדיירים ואומרים, טוב, גם תשלם לפחות השאיבה. אז אני היה לי מקום להגיד, טוב, השאיבה באמת זה סילוק המזיק. אבל זה לא סילוק המזיק. סילוק המזיק מחייב אותך מכוח שעיבוד השותפים כשהמזיק אקטיבי. עכשיו כרגע המזיק הוא לא אקטיבי יותר. זה נסגר, נגמר. עכשיו מה? השאיבה היא חלק מהתיקון. אז זה כבר שלב ב', ברגע שזה שלב ב', אי אפשר לחייב אותו מכוח שעיבוד השותפים, כי זה בגרם, אין כזה שעיבוד שותפים, לחייב תיקון נזקים. הוא פתור. זה ש... לא, עוד לא נסגר, זה היה שבוע שעבר, עוד לא נסגר. עוד לא נסגר. שיסתדר עם השכנים לראות מה... לא יודע, שיסתדר עם השכנים, הוא ייקח על עצמו, אני יודע מה, שליש, יקרה, הם יקחו שני שליש, לא יודע, צריך לדעת, להסתדר עם השכנים. אין פה מידה. לא, אי אפשר לחייב אותו באמת מידה. הוא צריך, לפי החשבון שהוא חושב שהוא יכול להוסיף על עצמו כדי לשלם יותר מכל שאר הדיירים, הוא צריך להוסיף. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כן, בערכאות, אין חוק ברור שמחייב תיקון הנזקים לדירה שניזוקה בעקבות נזילות שהיו לך, הבנייה שהיו, לא יודע מה. דברים שנעשו כמובן שלא במזיד וביד מכוון. אין כזה כלל. הם יכולים פתאום להגיד כן, פתאום להגיד לא. לא, זה עוד משהו. אתה מדבר עכשיו על מי חובת הזיפות. גג הוא גג משותף. גג כל השותפים. זה משהו אחר. אתה שואל מה קורה עכשיו מרפסת שהיא גג, שהיא מרפסת פרטית. אז זה כולם מסכים שהוא צריך לתקן. מה קורה אבל עם הנזקים שכבר נעשו לשכנים? פה אין ברור, אין מנהג ברור. טוב, זה שאלה אחת. נושא נוסף קשור לראש השנה. לפני שניגש אולי נספיק לשאלה השלישית. לא, עכשיו קצת דברים של ראש השנה בחושן משפט ואורח חיים. הרמ"א פוסק בסימן למד סעיף י"ח בחושן משפט שאסור לעד ליטול שכר לעיד. קנס כנסו חכמים, אומר הרמ"א.
שעד שנטל שכר לעידן, הוא לא מוכן להעיד אם לא ישלמו לו. והוא כבר ראה את העדות, והוא יכול לבוא ולהעיד בבית הדין, והוא כובש את עדותו עד שישלמו לו שכר, כנס כנסו חכמים שעדותו בטלה. דהיין, להסביר את הדברים. באיסור שוחד, הוא מתחובה, אבל לא? כן, אסור לו לכבוש, ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים בקרב הארץ, דהיינו אדם מחויב ללכת ולקיים דין ומשפט כשהוא יודע שקיים דין ומשפט, ולכן עדים שראו מעשה נזק, גניבה, מחויבים ללכת ולהעיד לטובת פלוני אלמוני, וברגע שהם לא רוצים עד שיתנו להם שכר עבור העדות, כנסו חכמים שעדותם בטלה. ועד כדי כך מובא בפתחי תשובה שיטת הרן, שלא רק שהעדות בטלה, אלא גם אם הם יחזירו בתשובה אותם עדים ויחזירו את הממון לבעלים, זה לא מחזיר את העדות, אלא הם יצטרכו לבוא ולהעיד מחדש, כי העדות לגמרי אין לה בר תוקף של הלכות עדות. ככה נפסק להלכה ברמה. דהיינו, למשל, באיסור לקיחת שוחד, אז יש איסור לאו מהתורה, לא תיקח שוחד. הדיין שלוקח שוחד, דיניו בטלים. כל מידתא דאמור רחמנא לא תעביד, אי עביד לא מענה. ברגע שאתה הדיין לוקח שוחד, ודאי שהדין שלך בטל ומבוטל. לעומת זאת, באדם שנוטל שכר לעיד, זה לא דין מהתורה, לא כתוב לא תיקח שכר. אין איסור מהתורה לקחת שכר עבור עדות, אלא זה חכמים גזרו קנס שאם אתה נוטל שכר על העדות, העדות שלך בטלה. כל זה אומר הרמה, עדות שכבר ראית אותה. אבל אם אני רוצה לקחת עד לגיטין, רוצה לקחת עד לקידושין, העד אומר אני לא רוצה להיות עד לקידושין עד שמשלמים. פה עוד לא נעשו הקידושין. פה יכול העד לקבל שכר. עד לא רשאי לקבל שכר עבור עדות שהוא ראה, ועכשיו הוא צריך לבוא ולהגיד אותה, אז הוא כובש עדותו. אבל איפה שאני רוצה לקחת עד על מעשה שאני הולך לעשות, והעד רוצה לקבל על זה כסף, זכותו המלאה, אין דין כזה שלא לקחת כסף. ככה נפסק ברמה, ברמה בחושן משפט סימן למדל. נחלקו עכשיו האחרונים. מה הדין? עדים שנתנו שהיה אסור להם. אז אמרנו, יש פה כנס שעדותם בטלה. האם הם צריכים להחזיר את הכסף? האם הם צריכים להחזיר את הכסף לבעלים או לא? לא, עכשיו אנחנו לא מדברים על זה. אף אחד מהם לא בא לתת עדות מתוקנת. השאלה קודם כל בכסף. האם הכסף הזה צריך לחזור לבעלים? כי לא הבאתם תוצאה. אם העדות שלכם בטלה, אז אין תוצאה. או אנחנו העדנו, אתה משלם לנו על זה שאנחנו נבוא ונדבר, באנו ודיברנו, הכסף שלנו. נחלקו בזה הבח והשאר המשפט עם המח נפרה. תשובת הבח, מובא בפתחי תשובה, רוצה לבוא ולהגיד שהם לא צריכים להחזיר שכר. ולמה? הבח לומד שכיוון שמהתורה העדות שלהם עדות גמורה, אין דין מהתורה לא לקחת שכר. מהתורה העד שלקח שכר והעיד, מצוין, אלא זה רק רבנן כנס כנסו שאם הם לקחו עדותם בטלה, אז מהתורה הם קיימו את המצווה להעיד, קיימו את המצווה להעיד. מהתורה היה מותר להם לקחת שכר, היה מותר להם לקחת שכר, אז ממילא שכר שלהם. עד כמה שהשכר שלהם הם לא צריכים להחזיר, אפילו שיש כנס חכם, כיוון שהם יכולים לבוא ולהגיד אנחנו קיימנו דין תורה, אז השכר שקיבלנו, קיבלנו אותו בצדק שעשינו את מעשה העדעת העדות. אומר המחנה אפרים, מה פתאום? זה לא יכול להיות. כיוון שכשאני נותן לכם כסף להעיד, זה על מנת שהעדות שלכם תחול, והעדות שלכם בסופו של דבר לא חלה בעקבות זה שרבנן תקנו שהעדות שלכם תתבטל, אז ממילא כל הנתינה שלי מה היא? נתינה בטעות. וקיים עלן שנתינה בטעות שמתבררת שמעיקר היא הייתה בטעות, כי אין תוקף לעדות, מה שנקרא, אין לי מה לעשות עם מה שאמרתי. אז בחיי גבנה הכסף חוזר לבעלים. ככה כותב
המח נפרה. בא שער משפט, אומר יש לי ראיה שהעדות הזאת היא מהתורה מקוימת והם לא צריכים להחזיר כסף. מה? קיים עלן ביורדה בסימן שנהה, זה גמרה בקידושין, שמה הדין עם אב שבא לבדות את בנו אצל הכהן, אומר לכהן, שמע, אין לי כרגע חמש סלעים, אבל אני כותב לך שטר התחייבות על מנת שבני יהיה פדוי. מה הדין? אומרת הגמרא, הוא חייב חמש סלעים לכהן, אבל בנו אינו פדוי. למה? למה בנו אינו פדוי? הרי זה כאילו אני כבר חייב לך. כאילו נתתי לך ועכשיו הלוות לי. אומרת הגמרא, נפסק ברועדה בסימן שנהי, גזרה שמה יאמרו פודין בשטרות. דהיינו, התורה צוותה לתת כסף ערכך. אדם צריך לבדות את בנו בכסף. אם אנחנו עכשיו נבוא ונתחיל לרשום שטרי התחייבות על הכסף, בסוף אנשים יבואו לבדות את בנם על ידי מה? על ידי שטרות. לכן כנסו חז"ל, אם אדם אמר לכהן, אני כותב לך שטר, אני חייב לך חמש סלעים על מנת שבני יהיה פדוי, חייב חמש סלעים, אבל בנו אינו פדוי. גזרה. אומר השער משפט, רגע, רגע. אם אתה אומר שחז"ל גזרו שהבן לא פדוי, אז למה הוא צריך לתת חמש סלעים? הבן לא פדוי, די, נגמר, אין ביזנס, מה שנקרא. כן, בגלל הגנה. אומר השער משפט, הנה רואים מפה, שמה שאתה חייב עכשיו לחמש סלעים לכהן, אתה חייב, זה לא עוזר, זה לא מתבטל. רק כי מהתורה מה? מהתורה באמת הבן שלך אמור להיות פדוי. מועיל עם שטר התחייבות. אלא רבנן רק עשו כנס. רבנן עשו כנס, לא ביטלו, אבל את הדין שהבן שלך אמור להיות פדוי מהתורה. לכן אתה חייב חמש סלעים, ומצד שני, בעקבות הכנס, אתה צריך לחזור ולבדות את הבן. אומר השער משפט, הנה, אתה רואה שדבר שמהתורה חל, אני לא אומר שהביזנס מתבטל, אני לא אומר שהכסף שהיה אמור להינתן פוקע. אחר להעיד, אני לא אומר שעדותם בטלה, מכוח כנס, אבל העדות מהתורה, חלה, יש לה תוקף, הכסף נשאר אצלם. ככה רצה להוכיח שער משפט. מה נעשה לפי המח נפרן? לפי המח נפרן נבוא ונגיד, יש הבדל. כשאני נותן כסף לעדים, לכו תעידו, והעדות שלהם אין להם, אין לה תורת עדות מדי רבנן, כי כנסו חכמים שהעדות תהיה בטלה, אז העדות פוקעת, אז הנתינה נתינה בטעות. מה שאין כן, כשאני כותב שטר התחייבות על מנת שיהיה בני פדוי, בלי קשר אם הבן פדוי, לא פדוי, יש פה שטר ממוני. כשאני כותב לך, אני מתחייב לתת לך 100 שקל. התחייבתי, זהו, נגמר. מה זה קשור עכשיו לדיני הורי דעה בי אם הבן פדוי או לא? זה לא קשור. האם אני חייב לך 100 שקל? כן. אותו דבר פה, כשאני כתבתי לכהן, אני חייב לך 5 סלעים, נגמר. כן, יש פדיון, אין פדיון, כנס, לא כנס, חייב לך 5 סלעים. לא קשור עכשיו לזה שזה מותנה בפדיון. זה התחייבות ממונית. לכן שם אני עדיין חייב 5 סלעים, למרות שהבן לא פדוי. ככה איתן המח נפרה. אמר מורי ורבי, רבי שלמה ידידה זפרני, אמר, המחלוקת הזאת של המח נפרים והבח, אפשר לתלות אותה במחלוקת האחרונים בדין תקיעת שופר בשבת. אנחנו למדנו בשבת שקיים עלן שאין תוקעים בשופר בשבת כשחל בו ראש השנה. חז"ל גזרו שאמר רבא, שמה ייקח את השופר ויוציאנו 400 לרשות הרבים, לכן גזרו חז"ל שלא לתקוע בשופר בשבת. ויש נידון גדול בפוסקים, אני אומר את זה במאמר המוסגר, האם כשראש השנה ביום הראשון חל בשבת, אז אין תקיעת שופר? והרי למה אנחנו תוקעים בשופר? יש את 10 תקיעות מהתורה, ותקעתם בחצוצרות, והרעותם בחצוצרות, יש דין לתקוע, כיוון שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, אז יש דין לעשות תקיעה, בסדר? טוב, למה תוקעים ותוקעים ותוקעים ומריעים ו30 קולות ו100 קולות? כדי לערבב את השטן, אומרת הגמרא. דנו הפוסקים, הראשונים והאחרונים. אז מה הדין כשעכשיו חל ראש השנה בשבת? אז אין משהו שיערבב את השטן. אם אין משהו שיערבב את השטן, זה טוב או לא טוב? האם אנחנו השנה נמצאים ביום ראשון, מה שנקרא, בעמדה נחותה? מה שנקרא... מה שיש לסיט רח רפור על עם ישראל חס ושלום?
אז בפשטות, אני לא מסכים ישר עם מה שאתם אומרים, ולמה? כי יש לנו גמרא ביומה. הגמרא ביומה אומרת, נתן הקדוש ברוך הוא רשות לשטן לעשות כרצונו, לשלוט מה שנקרא. חוץ ממתי? יום אחד אין לו כוח שליטה. יום אחד בשנה, מה הוא? יום הכיפורי, כי ביום הזה יחפר עליכם, הקדוש ברוך הוא מזה עלינו מים טהורים, אין כוח לשטן לקטר. זאת אומרת ששאר ימות השנה, יש לו, זה כולל שבת. למשל, יפה מאוד. קידוש החודש, הקדוש ברוך הוא קבע שבת, כל היתר על ידי חכמים. הגמרא אומרת בראש השנה בדף ט"ז עמוד ב', כל שנה שאין תוקין ומרעין בה בתחילתה, תוקין ומרעין בה בסופה. מסבירים הראשונים מה הפשט. כל שנה שאין תקיעת שופר בהתחלה לערבב את השטן, שלא יקטרג על עם ישראל, בר מינן תוקים ומרעין במשך השנה, שזה תרועה של מלחמה, של צרות, של מגפות, של תעניות. לכן יש מאוד מאוד עניין לתקוע בשופר. לא, ככה מסבירה הגמרא. אומרים התוספות בשם בעל הנחות גדולות, שאפילו אם תקעו, אם לא תקעו ביום הראשון מחמת אונס, נאנסו, לא היה להם שופר, היו בשטח. גם על זה נאמר כל שנה שאין תוקעין ומרעין בה בתחילתה, תוקעין ומרעין בה בסופה. עד כדי כך. אלא מה? שכותבים הבעל הנחות גדולות, התוספות, הריטב"א, המאירי, ועוד ראשונים, שכל הדין הזה נאמר דווקא כשאין ראש השנה חל בשבת. אבל כשראש השנה חל בשבת וכך מובא בטור, בסימן תפקוף פ"ה, וכך נוקט התז, ועוד אחרונים להלכה, כשחל ראש השנה בשבת לא נאמר הכלל הזה, שנה שאין תוקין ומרעין בה בתחילתה, תוקין ומרעין בה בסופה. שאמרתי. שבת, אם חז"ל תקנו שלא צריך לערבב את השטן, סימן שאין שטן. איך תסביר לי את זה שאין שטן? הרי אין שטן יום אחד בשנה. השבתות יש, יכול להיות שהוא מקטרג. תשובה, זה כשזה לא ראש השנה. אבל בראש השנה שאנחנו כולנו עומדים לפני המלך ואומרים המלך הקדוש ומזכירים זכור לנו עקדת יצחק, ואנחנו תרועת ישראל היום ברחמים, מבקשים את אותם תפילות, את אותם תחינות, את אותם פסוקים, כיוון שזה רבנן דואגים שלא יהיה גם פתחון פה לשטן. ולמה? כי כוחה של השבת להרים את עם ישראל למדרגה גבוהה מעל הטבע. השטן יש לו כוח קטרוג פה, בעולם הגשמי. יש לו כוח קטרוג פה, לזה נתנו לו יכולת. כשאתה מדבר על שבת, שבת זה עולם רוחני. זה עולם הנשמה היתרה. שבת יהודי צריך להרגיש שהוא מה שנקרא, הוא לא נמצא פה. הוא על ענן. הוא חי פה בגוף, אבל הנשמה היא נמצאת במקום גבוה. זוהי שבת. כשאנחנו מקבלים תוספת שבת בראש השנה, שהיא השבת הראשונה של השנה החדשה, זה אומר שכולנו מתרוממים מעל המצב הגשמי שאנחנו נתונים בו כל השנה. כשאנחנו מתרוממים מעל המצב הגשמי, לא צריך לערבב את השטן שלא יקטרה, כי אנחנו לא נמצאים פה כדי שהוא יקטרה. מתי השטן בא לקטר? השטן בא ואומר, אתה נתת לבן אדם הזה חיים פה בעולם, נתת לו בגדים, נתת לו פרנסה, נתת לו א', נתת לו ב', והנה הוא לא מתפלל, והוא לא לומד, והוא לא עושה, והוא עושה עם הכסף דברים אסורים וכו' וכו'. אז עכשיו בא כתרו גם קטרג, ויש גזרות. אבל כשעם ישראל היהודי נמצא בעולם שכולו שבת, לכן תלמיד חכם הוא בחינת שבת. כמו שאומרת הגמרא בפסחים. למה תלמיד חכם הוא בחינת שבת? כי תלמיד חכם, העולם הזה זה רק אצלו מה שנקרא כלי ואמצעי למה? לעבוד את עבודת הבורא. להגות ולעמול בתורה. אצלו חיי הרוח קודמים לחיי הגוף. אז אצלו תמיד זה בחינת שבת. הוא לא חי פה. הגוף שלו פה, אבל לא המהות, לא המחשבה, לא הרצונות. כשהעם ישראל נמצא בשבת קודש,
אז זה אל עולם שכולו שבת תחיינו. אנחנו נמצאים בעולם אחר, עולם מתוקן. מה זה ליום שכולו שבת? יום שכולו שבת לעתיד לבוא, עם ישראל יהיה בזמן בעולם המתוקן אחרי 6,000 ימי בריאה. לאן נגיע? נגיע ליום שכולו שבת. מה זה יום שכולו שבת? שהוא לא ששת ימי המעשה. ימי המעשה הם בעצם הדוגמה למה? הם הדוגמה לימי הגשמי, לרצון שהגוף שלנו יתקיים באופן הגשמי. יום שכולו שבת, כשנגיע לתיקון האמיתי, זה חיי הרוח. שבת הם חיי הרוח. אז השטן אין לו יכולת, השטן לא מקטרג על הנשמות בעולם הבא. זה הפשט, שלכן כמה שגזרו חז"ל, אז אין כוח לשטן לקטרג. יש בזה עוד להאריך, ולא כאן המקום. על כל פנים, עכשיו נחלקו האחרונים. מה הדין אם אדם תקע בשופר בשבת? דיברנו על זה. האם יצא ידי חובת תקיעת שופר מדאורייתא, או כיוון שרבנן גזרו שלא לתקוע, אם תקע לא יצא? בדברי הגאון רבי עקיבא איגר בדרוש וחידוש, וכך גם בשוק פרי הארץ מובן להלכה בכף החי, כתבו שגם שהגם שחזל תקנו שלא לתקוע בשופר בשבת, אם אדם תקע בשופר בשבת יצא ידי חובה דאורייתא. מהי נפקא מינה? נפקא מינה שביום השני לדעת מרן השולחן ערוך הוא לא מברך שהחיינו. אם תקע ביום הראשון וברך שהחיינו ביום הראשון למרות שרבנן גזרו לא לתקוע, אבל דאורייתא הוא קיים, דאורייתא הוא קיים, אז ביום השני כבר לא מברכים שהחיינו. באים האחרונים ומסבירים, חז"ל קבעו כלל בגמרא ביבמות, יש כוח ביד חכמים לעקור דבר מן התורה בשב ואל תעשה. יש כוח ביד חכמים לעקור, היינו לא לעקור את הדאורייתא, אלא לעקור שהישראלי, שהיהודי לא יעשה מעשה מצווה ויתנהג בשב ואל תעשה. אבל אם הוא בכל זאת קיים והוא לא עשה שב ואל תעשה, אלא הוא עשה קום עשה, אז הדאורייתא קיים, הדאורייתא לא פוקע, הדאורייתא לא מתבטל. אז כיוון שכן, עדינו שאת הדאורייתא קיים. אכן באמת, דיברנו על זה בשבת, מי שהיה, שבא על הלב העברי, רבי עקיבא יוסף שלזינגר, שהיה מגדולי ירושלים, תיקן אז בזמנו, לפני כמעט 100 שנה, שיהיו תוקעים בשבת, בראש השנה שחל בשבת, מעבר לחומות. כיוון שהוא הביא דברי הביקורי יעקב, שירושלים מקודשת לא רק במקום המקדש, אלא גם כל מה שמוקף חומה, כל מה שמוקף חומה, דהיינו ירושלים העתיקה שמוקפת חומה מות יהושע בן נון, אז לכן, או, כן, אז כיוון שכן, לכן שמה קיים עלן שאין שבות במקדש. אז כיוון שאין שבות במקדש, מה לכל המקום הזה נקרא מקדש בירושלים. אז כיוון שכל המקום נקרא מקדש בירושלים, אפשר לתקוע בשופר בשבת, אין את הגזרה. וגדולי ישראל למרות שלא הסכימו איתו, ולא רצו לעשות בפרסה ובפומבי שאנשים יתקעו בשבת מעבר לחומה, היו הולכים לשמוע את רבי עקיבא יוסף שלזינגר תוקע בשבת, והיו עומדים מאחורי החלון לשמוע תקיעת שופר עם תנאי שאם יש דין שאפשר לתקוע, הרינו יוצאים ידי חובה ביום הראשון. בסדר? זה לפי שיטת רבי עקיבא איגר, ופרי הארץ גם מסתדר, שבאמת יש כוח ביד חכמים לעקור דבר מן התורה, ולכן גזרו לו לתקוע בשופר בשבת, אבל לא עקרו את הדין דאורייתא. וכיוון שלא עקרו את הדין דאורייתא, אז אם אדם תקע בשופר בשבת, כי אין מצוות עשה דאורייתא. לעומת זאת, בספר קבא דקשייתא, בספר חמדת שלמה, החגאון חשק שלמה על השולחן, על הגמרא במגילה, הם אומרים לו, יש כוח ביד חכמים לעקור דבר מן התורה, היינו שעכשיו חז"ל גזרו לא לתקוע בשבת, אם תקעת לא יצאת. כי אין, זהו, הדאורייתא התבטל. וכיוון שהדאורייתא התבטל, גם אם תתקע לא יצאת, יותר חובה. כיוון שעשו. וממילא עבר איסור. וממילא עבר איסור. ככה נחלקו האחרונים. לדינה, לא עכשיו המקום להאריך, אבל נראה בשיטת הר"ן והריטב"א, שאכן באמת, הלכה כמו רבי עקיבא איגר, כמו שמביא כף החיים להלכה, שגם אם אדם תקע בשופר בשבת, יצא ידי חובה דאורייתא. עבר על איסור דרבנן, אבל את הדאורייתא הוא קיים.
וכיוון שאת הדאורייתא הוא קיים, לכן הדין הוא שיש כוח ביד חכמים לעקור דבר מן התורה בשב ואל תעשה, לא לעקור את הדאורייתא, אלא לומר לך בשב ואל תעשה, אל תעשה מצווה. אבל אם עשית בקום עשה, דאורייתא קיימת. אבל לא עבר איסור. עבר איסור, עבר על גזרת חז"ל. אבל גזרת חז"ל לא לתקוע. אבל מה אם הדאורייתא הותקעתם ביום הזה, בעצם היום לתקוע בשופר? דאורייתא קיים. למה? כי חז"ל אין להם כוח לעקור דאורייתות. אין להם כוח לעקור את מה שכתוב ביום הראשון, תוקעים ביום הראשון. חז"ל, מה יש להם יכולת? להגיד לך שב, אל תעשה. שב, אל תעשה. איך אני שב ולא יעשה? דאורייתא, אל תדאג, יש כוח ביד חכמים. יש כוח ביד חכמים. אבל אם בכל זאת לא שמעת לחכמים, לא שמעת לחכמים, אבל קיימת דאורייתא. אז אמרתי, הם עוקרים בשב ואל תעשה, אבל הם לא עוקרים שהדאורייתא נמחק. אי אפשר למחוק דברים שכתובים בתורה. אפשר רק לעכב אותך מלעשות את מה שכתוב. אם עשית, עשית את מה שכתוב. זה הרבי עקיבא איגר ושות פריאת. ממילא עכשיו נחזור לנידון דידן. יכול להיות, יכול להיות, כן, אחינה. על כל פנים, עכשיו נחזור למקרה שלנו. במקרה שלנו ראינו שיש מחלוקת בין הבח והשער משפט למחנה אפרים. האם עדים שנטלו שכר להעיד שעדותם בטלה כי כנס כנסו חכמים, האם הם צריכים להחזיר את הכסף לבעלים או לא? הבר והשער משפט רצו ללמוד ולהוכיח בפדיון הבן שלא צריך להחזיר את הכסף. מדוע? כי היה אפשר לומר, נכון שחכמים כנסו שלא ייטול שכר להעיד, אבל מהתורה אין איסור. וכיוון שמהתורה אין איסור, אז כוח יש ביד חכמים לעקור דבר מן התורה, אבל לא לבטל את הדין דאורייתא. אז עד כמה שמהתורה העדות שלהם עדות, כמו שעד כמה שאדם שתוקע בשופר בשבר בשבת תקיעתו תקיעה, אז גם העדות עדותו עדות, אז מה, לא צריך לזרית לבעלים את הכסף? ואילו המחנה אפרים שחלק על השער משפט באבך למד שלא, שאי אפשר לקבל שכר על עדות. אם לקחת שכר, העדות פוקעת. מה העדות פוקעת? גם מדאורייתא היא פוקעת. אחרי שהיא פוקעת גם מדאורייתא, זה נתינה בטעות, אין עדות בכלל, אין עדות בכלל, תחזיר את הכסף לבעלים. אלא שהיה מקום לדחות את הדברים קצת ולבוא ולהגיד שלא. ודאי שכולם מסכימים שכשאדם תוקע בשופר בשבת יוצא ידי חובה דאורייתא. חכמים לא עוקרים את התורה, הם רק מתקנים על הדאורייתא, לא יכולים לעקור. אז כולי עלמא, אם תקע בשופר בשבת יצא. פה המחלוקת אחרת. בנטל שכר להעיד זה לא מחלוקת על המצווה, האם הוא קיים מצווה או לא, זה מחלוקת ממונית. האם בעצם כשאתה נוטל שכר להעיד ורבנן גזרו שאין תוקף לעדות שלך, אין תוקף משפטי לעדות, אין תוקף הלכתי בדיני ממונות לעדות, פה השאלה עד כמה זה מעכב. הבר והשם משפט רצו להגיד זה לא מעכב, כי סוף כל סוף השכר שהוא נטל להעיד זה רק כנס, אבל העדות עדות. ואילו הבא ואמר נפיים באו ואמרו, נכון שמהתורה עדות עדות, אבל זה לא עדות של מצוות, שאתה אומר לי המצווה התקיימה בכל מקרה, אלא פה זה עדות שאתה לא חייב להעיד. אלא מה? אתה חייב להעיד, כי מה לעשות, זה מה שמחייב אותך. השכר שקיבלת זה לא על המצווה, השכר שקיבלת זה על התוקף של העדות שלך. האם יש תוקף לעדות שלך? אומר המח נפיים, אין לך תוקף לעדות. למה? כנס כנסו שהעדות שלך פוקעת, העדות שלך בטלה. עד כמה שכנס כנסו, מלבחי גבנה, השכר הזה זה נתינה בטעות, וכיוון שזה נתינה בטעות, ממילא צריך להשיב אותה לבעלים. לכן, למרות שמחד גיסא אנחנו פוסקים שיש כוח ביד חכמים לעקור דבר מן התורה בשם ואל תעשה, היינו לא לעקור את הדאורייתא, אלא רק לעקור, היינו שלא לקיים מצווה. אבל אם אדם תקע בשופר בשבת, דאורייתא הוא קיים. זה כשאנחנו מדברים על מצוות שחכמים אין להם כוח לעקור מצוות מהתורה. אבל כשאנחנו מדברים בדיני ממונות, האם חכמים יש להם כוח לא לתת תוקף לעדות? לא לעקור את העדות, לא לתת לתוקף, תוקף משפטי. כן, יש להם כוח. לכן אומר המחנה אפרים, ברגע שיש להם כוח, אתה נטלת שכר על העדות, בשביל מה? בשביל המצווה או בשביל העדות? בשביל העדות. האם לעדות יש תוקף הלכתי משפטי? אין לה תוקף, אין לה תוקף, תחזיר את הכסף, זה נתינה בטעות. ואילו הבר והשער משפט למדו, לא אכפת לי,
מה, על מה נטלתי שכר? האם נטלתי על המצווה או נטלתי על העדות? סוף כל סוף, מהתורה העדות שלי מקוימת או לא מקוימת? מקוימת, גם אנחנו אפרים מסכים שמהתורה היא מקוימת. עד כמה שהיא מקוימת, אז זה לא נקרא נתינה בטעות. עד כמה שזה לא נקרא נתינה בטעות, לעדות יש תוקף. מהתורה יש לה תוקף. עד כמה שיש לה מהתורה תוקף, אז הכסף שקיבלתי זה כסף בצדק, זה לא ניתנה בטעות. וזה לא, כמה שזה לא ניתנה בטעות, ממילא הם פסקו שלא צריך להחזיר את הכסף לבעלים. זה המחלוקת בין האחרונים שקשור להלכות שופר. טוב. כן. כך אומרת הגמרא. כלל ישראל. כלל ישראל יכול להיות כזה מצב, למעט שבת, ששבת חכמים עשו לגדר. כלל ישראל יכול להיות כזה מצב, השם ישמור, כן, היה בזמן הגמרא, היה גזרה, שלא יתקעו בשופר. הרי למה כותב מרן השולחן ערוך שמאחרים תקיעת שופר? ליותר משלוש שעות ביום. למה? בדיוק, אומרת הגמרא שהיה גזרה שלא יתקעו בשופר. ומי שהיה נתפס תוקע בשופר, אחד דינו להמית. אז תקנו רבותינו שלא יתקעו ישר על הבוקר מוקדם, לא בשחרית, היינו אמורים לתקוע בשחרית בעצם. כי עד שופר, מפנים לנצח חמה, די, תוקעים בשופר, מצוות היום, מצוות עשה דאורייתא, תפילת מוסף זה דרבנן. אז למה יחרו את זה לתפילת מוסף? בגלל הגזרה, אז הם הגויים ראו שהם מתפללים, והם לא תוקעים, אמרו טוב, אז הם רק מתפללים, שיתפללו. היו מאחרים את התקיעות למוסף כדי שלא ישימו לב, ואז היו תוקעים ומרים. לכן עד היום אומר מרן השולחן ערוך, בעקבות הגזרה שהייתה, יש מצווה לאחר את התקיעות. ולא נתקע אותם ישר שלוש שעות ביום. אז ממילא אתה רואה שהיה כנראה מצבים כאלה שהעם ישראל לכל הפחות היה במצב של סכנה לתקוע. כן, בסדר? המאירי למשל כותב שמתי אמרה הגמרא כל שנה שאין תוקין ומרים בה בתחילתה, תוקין ומרים בה בסופה, זה דווקא כשלא תקעו בפשיעה. שכחו להביא שופר. אז בזמן זה לא כמו היום שלכל בית, בכל בית יש שופר. היה בעל תוקע מיוחד שהיה צריך לקבל שופר, הוא היה צריך להביא שופר לאותה עיירה. אז מה הדין עכשיו שאין? בפשיעה, שכחו לארגן. על זה אומר המאירי, זה הסכנה. אבל אם לא תקעו בשופר מחמת שהיו אנוסים, אז אנוס רחמנה פטרי. רק אמר שם בחלק זין בא ואומר, לא אומרים אנוס רחמנה פטרי, כי אונס כמן דעביד לא אמרינן. אז כיוון שאונס כמן דעביד לא אמרינן, סוף כל סוף לא קיימתם מצווה. לא קיימתם מצווה, אז זה חשש סכנה. אבל כל הראשונים שהזכרתי, וכך גם נוקט הטור, וכך גם נוקט הטז להלכה, כל זה באונס רגיל. אבל כשזה מדובר על מצב של שבת, אנחנו לא תוקים כי אנחנו אנוסים. אנחנו לא תוקים כי זה המצווה לא לתקוע. אחרי שחזל גזרו לא לתקוע בשופר בשופר, זה המצווה. המצווה היא לא לתקוע. כמה שהמצווה לא לתקוע, הם לא צריך תתקיעה. הם לא צריך תתקיעה, אז ממילא ודאי שעל כוחך שאין רשות לשטן. הערוך לנר באמת אומר שזה לא ברור. זאת אומרת, הערוך לנר רוצה להגיד שהוא מוכיח איזה משנים, משנים של עם ישראל אחורה וקדימה, שאין איזה קו מנחה. היו שנים שכשלא תקעו בשופר בגלל שחל ראש השנה ביום הראשון בשבת, היו שנים לעם ישראל שנים טובות ויפות. אבל היו שנים שכשלא תקעו בשופר כי ראש השנה חל בשבת, היו לעם ישראל הרבה גזרות. אז אומר ערוך לנר, לא ברור אכן באמת מה קורה שם למעלה כשלא תוקעים בשופר בשבת. זה טוב או לא טוב? כך רוצה להגיד ערוך לנר. אבל כמו שאמרתי, התוספות, המאירי, הרידווה, הטור, הריף, אתה אז ככה אומר להלכה, שאומר לא, שזה ודאי שכשלא תוקעים בשופר בשבת, זה אומר שאין כוח לשטן. ולמה? זה הדברים שרצינו להסביר בקצרה מה שדיברנו כמה דקות קודם, שזה בחינת שבת. יש מושג שנקרא בחינת שבת. בחינת שבת זה אומר שזה, שם על השטן אין יד, אין לו כוח להגיע. כן? לכן אומרת הגמרא, כל השומר שבת כהלכתה, נותנים לו נחלה בלי מצרים. למה? מה זה בלי מצרים? בלי צרות. למה בלי צרות? אין לשטן כוח שליטה בזה. זה מתנה של שבת. עד כמה שזה מתנה של שבת, אין לו כוח שליטה.
כן? כל השומר, כן, ניצול משעיבוד מלכויות. איך ניצול משעיבוד מלכויות? זה גזרות עלי. הגזרות האלה, לך אין כוח. בך אין, לא אין לו כוח לגע. זה בחינת שבת. אז מה לאותו דבר בראש השנה? כמובן, שעדיין זה לא סותר. זה שגם אם תגיד שאין לו כוח, עדיין אנחנו נמצאים ביום דין. בשבת אנחנו נידונים. בראש השנה נידונים לא חילקו בין שבת ליום חול. כן, וכיוון שנידונים, זה עדיין מכריח אותנו להתפלל, לומר פסוקים, להתחנן, לבקש, לדרוש, לבכות, להתחרט, להתוודות. אז לא מתוודים בפה, בסדר, אבל וידוי, הכוונה היינו וידוי פנימי, לשוב, שאדם ישוב מהעבירות שבידו, ולהתחיל מה שנקרא שנה עם דף חדש, שנה חדשה, מתחיל עם דף חדש. אז אם אתה רוצה שבורא עולם יתחיל איתך דף חדש, אתה צריך לנקות את השולחן שלך. לנקות את השולחן זה התפקיד שלנו בימים האלה, בימי ראש השנה, בפרט לפני ראש השנה. כמו שהיה אומר שלום שבדרון, לא יגיע האדם לראש השנה ואז פתאום הוא נזכר שבן אדם עליך נרדם קומקרה בתחנונים. רבנו, איפה היית 30 יום? לא עושים עבודות ולא עושים, לא מגיעים לתוצאות של תשובה ומעשים טובים ביום אחד. אין דבר כזה. זה דמיוני. זה דמיוני, זה היה צרה, נותן לך לדמי, אני נראש השנה, תתנהג בסדר, יהיה בסדר. זהו, זה דמיוני. יש עבודה. נתנו לך 30 יום אלול, זה עבודה. העבודה היא מתחילה תמיד קודם. תכין את עצמך לקראת יום הדין. תגיע ליום הדין, לא שאתה עכשיו מתחיל להתכונן. עכשיו הוא לובש לבנים, עכשיו הוא אומר תהילים, עכשיו הוא קם בנץ, עכשיו הוא בשיעורי תורה. רבנו, איפה היית כל השנה? עכשיו זה כבר לשנה הבאה. זה לא לשנה שהייתה. והשנה הבאה נקבעת לפי השנה הקודמת. ככה זה נקבע בבריאה. כשאתה רוצה להגיע לראש השנה מוכן, אתה צריך לנקות שולחן. הניקיון של השולחן לוקח זמן. עכשיו זה הזמן לעבוד, לקבל על עצמו קבלות, להתחזק בדברים שהוא צריך להתחזק. אני יודע מה, כל אחד צריך לעשות את החשבון נפש עם עצמו, לדעת מה עליו לשפר. שופר מלשון שפרו מעשיכם. אדם צריך לשפר את המידות שלו, לשפר את העבודה שלו מול הקדוש ברוך הוא, כל אחד במה שהוא צריך. אדם צריך לעשות חשבון נפש עם עצמו, ולהגיע באמת למצב כזה, שכשהוא מגיע לראש השנה, התפילות שלו מסודרות, הבקשות שלו נכונות, הלב שלו זך ונקי, התחינות שלו לפני ברו עולם הן נמצאות במקום, הראש שלו לא מתעופה ולא מתרוצץ. למה? כל השנה רבנו אתה מתפלל תפילת 18, אתה טס לכל המקומות בעולם. אז בדיוק עכשיו בראש השנה אתה תצליח לכוון בתפילות הרבה יותר ארוכות, לא יקרה בחיים. אבל אם 30 יום אתה כבר עובד בתפילת 18, כל יום ברכה, כל יום ברכה בכוונה, כל יום ברכה בכוונה, כל 18 אתה לא מכוון, ברכה אחת בכוונה. כשתגיע לראש השנה פתאום תראה שאתה מכוון. למה? העבודה וההרגל של האדם משנים את טבעו של האדם. וזה התפקיד. התפקיד שלנו בימים האלה שאנחנו נשנה את הטבעים שהקננו לעצמנו במשך כל השנה, הרגלים לא נכונים. שור המועד, איך פוקע מועדותו? על ידי שהוא לא נוגח שלוש פעמים. אישה עוקרת וסת קבוע על ידי שהיא לא רואה גימל פעמים. האדם לא עוקר הרגלים על ידי יומיים של ראש השנה. עקירת ההרגלים היא העבודה. והעבודה הזאת היא צריכה להגיע קודם יום הדין. ואשרי מי שמגיע לימים האלה מוכנים.